במצב הנוכחי אנחנו נראות ילדים עושים העתיד שלנו עשרות אלפי שקלים בשנה על ההכנה של כל הפיות הרעבים האלה, על טיפול וטרינרי וכל החתולים המסכנים, על עיקור וסירור שאנחנו עושים בעצמנו כי הרשויות לא מגיעות לעשות את זה. אנחנו משועבדים ובעלי חיים גוססים וסובלים. לגבי הכלבים, גם אין להם טיפול וטרינרי, הכל נשען על טיפול של עמותות, של מתנדבים, ולעיתים שאין מקום בכלביות ברחבי הארץ, הם מורדמים ויוצאים בשקיות שחורות. נורא. 100,000! איזה מדינה אנחנו שהורגים בעלי חיים בריאים? איזה מדינה אנחנו שלא מתייחסים לבעלי חיים? יותר מדי כסף הולך על נושאים לא חשובים, על כל מיני פניות של מזרקות, של תיקרות, של אדרטאות, של תקציבים לכל מיני נושאים חומריים. חניון! ולא חשובים, ובינתיים פרוססים לנו מתחת לאף חתולים וכלבים. לנו נמאס ובאנו להשמיע את הקול שלהם. הם לא יכולים להשמיע את הקול שלהם, ואף אחד לא אכפת להם מהם. הם שקופים, ואנחנו כאן כדי להביא את הנושא הזה למודעות, ושתדעו את האמת. רשויות מקומיות בישראל, וגם משרד החקלאות, לא אכפת להם מבעלי החיים. לא אכפת להם מבעלי החיים. ראש העיר תל אביב, רון חולדאי, מתכוון ללכת לפוליטיקה הארצית. איך אפשר לדבר על הערכים שנותנים לך בעלי חיים פה בתל אביב? ראש העיר באר שבע מתגאה שהפך את באר שבע לעיר מודרנית, מדינת הנגב. איך אפשר להתגאות בעיר שיש בה כל כך הרבה חתולים גוססים? נתניה, הריביירה של ישראל, איך יכולה להיות ריביירה אם אתה לא קורא את האמתים פה לקדוצוף כל היום? המתים הזאת מריבותת, הגיע הזמן שתשתנה. לחיות! צדק לחיות! עובות! צדק לחיות! עיקורים וסירוסים! די לגורים חולים! כל מה ש... פורשים תקציבים לחתולים! משנים את המצב, צדק! עכשיו! משנים את המצב, צדק לכלבים עכשיו! החיות... תודה. חתולים. אדישות לב חגלבים חושים כאב. מי? מי? מדבר החוק.
כן, וקצת יותר לאט אולי, קצת יותר לאט. תראי לי את השלט רגע של הסרט. אה, מה זה פי? יש איזה, תראו לי שלטים שנייה למצלמה. תודה. תודה. זה מפת שזה מספיק.